פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. שמי שרית, כך אמרה לי האישה כשעניתי לטלפון. אני קצינת נפגעים, ובתקופה האחרונה אני מלווה משפחה של הורים לילדה שנמצאת בעזה בשבי החמאס, ואני רוצה לבקש ממך בקשה. היא אולי נראית קצת מוזרה, אבל אתה יודע, המלחמה כפתה עלינו דברים מוזרים. ההורים שאותם אני מלווה, כך היא אמרה, הם אמנם לא דתיים בכלל, אבל בעקבות המצב הם מנסים להתעלות בכל דבר שיעניק להם טיפת כוח. אתה ואני לא באמת מבינים מה עובר על הורים שיודעים שהבת שלהם נמצאת בידיים של מרצחים שפלים. זה כמעט לא אנושי, אדוני, להישאר שפוי במצב כזה, ולכן אני מנסה לסייע להם בכל דבר שאני יכולה, ולו בכדי להקל עליהם מעט. אני מסכים עם כל מילה שלך, אמרתי לה, אני גם חושב שאת עושה עבודת קודש שאין חשובה ממנה, אבל למה את מתקשרת אליי? אני הרי לא קצין נפגעים, וגם לא הוכשרתי לסייע לאנשים במצב שלהם. אז איך בדיוק את חושבת שאני יכול לעזור להם? זה נכון, אמרה לי האישה, אבל בזמן האחרון, למרות שהם לא דתיים, הם התחילו להאזין לשיעורים והרצאות כדי לשאוב מהם מעט כוח, וכך הם הגיעו להרצאות שלך, ואתמול, כששאלתי אותם אם יש עוד משהו שאני יכולה לעשות למענם, הם ביקשו ממני שאדבר איתך ואבקש ממך להגיע אליהם הביתה, כי הם רוצים לדבר איתך. זה בסדר גמור, אמרתי לה, להגיע אליהם זו לא הבעיה, אם הם מבקשים, אני אבוא, אבל לשם מה? מה אני אגיד להם? נראה לך שאני יודע מה אומרים להורים שהבת שלהם נחטפה, מה אני יכול להבטיח להם שהיא תחזור לשלום? הרי אני לא בא לבית של העולם, ומה יהיה אם חס ושלום זה לא יקרה, זה לא ישבור אותם עוד יותר? אתה שוב צודק, אמרה לי האישה, אני באמת לא יודעת מה אומרים להורים בזמנים כאלה, אבל הם לא ביקשו שאני אבוא, הם ביקשו שאתה תבוא. זו החלטה שלך, היא אמרה. תגיד לי רק אם אתה מגיע או לא, כדי שידע מה לומר להם. רגע, אמרתי לה, זה נראה לך הגון להעמיד אותי במצב כזה? זה לא שאני לא רוצה לבוא, אמרתי לה, אני מאוד רוצה, אבל אני באמת לא יודע מה לומר להם. את מבינה? אני מבינה, אמרה לי האישה. אבל גם אותי לא שאלו אם אני רוצה לעמוד במצב הזה. אלו החיים, אדוני, אנחנו לא בוחרים אותם, אז מה להגיד להם בקיצור? אתה מגיע או לא? מגיע, אמרתי לה. בטח שאני מגיע, למרות שאין לי מושג מה אני הולך לומר להם. אגב, מתי אני צריך להגיע אליהם? מתי שתמצא לזה זמן, אמרה לה האישה, רק שתדע שהם שבורים לגמרי. אז מתי שתוכל לבוא, תבוא. היום, תבוא מחר, תבוא עוד שנה, מתי שתוכל. מה זאת אומרת מתי? עכשיו תגיע. כשהגעתי, ההורים של הילדה ישבו בסלון. על הקיר הייתה תלויה תמונה ענקית של הבת שלהם, והם ישבו והסתכלו על התמונה ועליי, וחיכו שאדבר כאילו שיש לי איזה כפתור שאני לוחץ עליו ויוצאת הרצאה. אלה חברים שהעיניים המתחננות שלהם לא נתנו לי מנוחה, הם הביטו בי בתחינה, כאילו הבאתי איתי את התרופה שלהם כל כך מחכים. אז דיברתי. אני מבין, אמרתי להם, שביקשתם משרית להתקשר אליי כדי שאבוא. אז הנה אני כאן. מה אוכל לעשות למענכם? ואז האבא שלה התחיל לדבר. כבר כמה שבועות הוא אומר שאנחנו לא ישנים בלילות, אנחנו בקושי אוכלים, לא מסוגלים לחשוב, כמעט משותקים. בזמן האחרון התחלנו להקשיב להרצאות שלך, ואנחנו רוצים שתאמר לנו בתור אדם מאמין, איך מתמודדים עם מצב כזה? אנחנו אמנם לא דתיים, אבל אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, לא מעבר לזה, אבל אנחנו פשוט לא יודעים איך משתמשים באמונה במצב הזה. בשבילנו האמונה היא כמו מתנה שקיבלנו, אבל מעולם לא השתמשנו בה, ועכשיו אנחנו מבינים שאנחנו זקוקים לה, אבל אנחנו לא יודעים מה עושים איתה. תוכל לעזור לנו? אני לא בטוח שאני יכול לעזור לכם, אמרתי, אבל הכרתי אישה ניצולת שואה שדווקא יכולה לעזור. היא הייתה בת 14 בתקופת השואה, וכשהיא הגיעה לגיל 90, היא התקשרה אליי וביקשה לפגוש אותי, ואת מה שהיא אמרה לי אז, אני אוכל לומר לכם כעת. כשנפגשנו, אחרי שהיא סיפרה לי על כל הזוועות שהיא עברה, שאלתי אותה, איך החזקת מעמד? הרי הסבל שעברת הוא בלתי נתפס. איך לא איבדת את הרצון לחיות?
בזכות האמונה שלי בקדוש ברוך הוא, היא ענתה נחרצות. זה יפה, אמרתי לה, אבל איך את האמונה לא איבדת? לא היו לך שאלות? היו, אמרה לי האישה. אבל את האמונה בהשם לא איבדתי. כשאתה הולך לישון, אהרון, אחרי שאבא מכבה לך את האור בחדר, אתה רואה אותו? נכון שלא, הרי יש חושך. האם בעקבות זאת אתה מגיע למסקנה שאם אתה לא רואה אותו, אז אין לך אבא? נכון שלא, הרי לפני רגע ראית אותו. אז למה עכשיו אתה לא רואה אותו? בגלל שהוא איננו, אהרון. הוא באותו מקום שראית אותו כשהיה אור. אתה לא רואה אותו בגלל החושך, אתה מבין? מי שראה את הקדוש ברוך הוא באור, אמרה לי האישה, גם אם פתאום נהיה חושך מצרים, הוא לא מגיע למסקנה אחרת. הוא אמנם לא מבין למה יש לו צרות ולמה ההשגחה קיבתה לו את האור, אבל הוא יודע שאבא לא נעלם, והוא מאמין שיבוא יום ואבא ידליק את האור, ואז הוא כבר ישאל אותו למה היה חושך. האמונה היהודית מלמדת אותנו, אמרה לי האישה, שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם כל הזמן, גם באור וגם בחושך, גם כשהכל טוב וגם כשנראה שלא. אתה מבין, אהרון? כשאנחנו אומרים, אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח, אנחנו מתכוונים שהוא מצוי ומשגיח תמיד, גם כשהעולם מתנהל איך שאנחנו רוצים, אבל גם כשלא. כשילד יודע שאבא שלו לא נעלם, גם אם הוא לא רואה אותו, הוא לא חש פחד, הוא לא מרגיש נטוש, ולכן כשילד יודע שאבא פה, גם אם בחדר עצמו יש חושך, הוא מסוגל להירדם. אני כך אמרתי להורים שישבו מולי, לא יכול לברך או להבטיח, אבל אני מאחל לכם שתזכו לראות את הבת שלכם בקרוב, חוזרת הביתה בריאה ושלמה. מה שהאמונה מלמדת אותנו זה שלא משנה מה יהיה, שום דבר לא קורה במקרה, הכל בחשבון, גם אם לא תמיד רואים את מי שעושה אותו. זו אגב הסיבה שעם ישראל נקרא עם ישראל ולא עם אברהם או עם יצחק, זה בדיוק בגלל זה. מבין האבות, יעקב אבינו היה היחיד שגם לא עשו לו ניסים, וגם לאורך כל חייו הוא לא רווה נחת, וזאת למרות כל הברכות שהוא קיבל וכל ההבטחות שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו. כשהוא קיבל את הברכות מאביו יצחק, הוא נאלץ לברוח לחרן כדי שעשיו לא יהרוג אותו. כשהוא עובד אצל לבן, לבן מרמה אותו. כשהוא בורח מלבן בחזרה לארץ כנען, לבן רודף אחריו. ואז גם האישה שבשבילה הוא עבד 7 שנים, מתה לו בדרך. כשהוא כבר מגיע הביתה, עשיו יוצא לקראתו למלחמה, אחר כך שכם חוטף לו את דינה ביתו, וכשסוף סוף מגיע קצת שקט, יוסף נעלם והוא מתאבל עליו 22 שנה. האם עלו ליעקב אבינו סיבות טובות לשאול שאלות? בוודאי. האם הוא שאל? ממש לא. שאלתם את עצמכם למה? הרי על חלקיק מהצרות של יעקב אבינו, אנשים לא מפסיקים לשאול שאלות. אז למה יעקב לא שאל? בגלל החושך. כי כשהוא יצא לחרן, הוא פגש את הקדוש ברוך הוא שהבטיח לו לשמור עליו. ומי שפוגש את השם, לא מחליט שהשם לא נמצא רק בגלל שעכשיו חשוך. הוא הרי פגש אותו. אז למה עכשיו חושך? הוא באמת לא יודע, אבל בגלל שהוא פגש את השם כבר פעם אחת, הוא מחכה שיחזור האור, ואז הוא יבין את הכל. וזה כתוב במפורש בפרשת השבוע. בפרשת ויגש, אחרי שבני יעקב מבשרים לו עוד יוסף חי, הוא מתארגן לרדת למצרים, ובדרך, אחרי כל כך הרבה שנים של חושך, סוף סוף הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו, שנאמר, ויאמר אלוהים לישראל במראות הלילה, ויאמר יעקב יעקב, ויאמר הנני, ויאמר אנוכי האל אלוהי אביך, אל תירא מרדה מצרימה, כי לגוי גדול השמחה שם. אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי אהלך גם עלו. שאלתם את עצמכם, למה הקדוש ברוך הוא מתגלה ליעקב תמיד רק בלילה? גם כשהוא יוצא לחרן בלילה, וגם כעת בדרך למצרים בלילה? על כך משיב רבי מאיר שמחה מדווינסק עליו השלום בביאורו לתורה, וכך הוא כותב, הנה, אצל אברהם ויצחק לא מצאנו זה.
רק ביעקב, מפני שהוא היה מוכן לצאת לחול לגור, לכן בא אליו בלילה. למה? להראות שאף בלילה בחשכת הגלות שורה השכינה בישראל. הבנתם? אמרתי להם. הקדוש ברוך הוא מתגלה ליעקב דווקא בלילה כדי ללמד את הילדים שלו שגם בחושך הקדוש ברוך הוא נמצא, שגם אם ייראה בגלות הארוכה שהקדוש ברוך הוא חס ושלום עזב אותם, זה לא נכון. הוא נמצא שם, רק שיש חושך. זה כדי ללמד אותם שלא רק הטוב מנוהל על ידי הקדוש ברוך הוא, גם הסבל. ללמד אותם שכמו שיש לסדר אור, יש סדר לחושך, ושרק בגלל שחושך פשוט לא רואים את זה. לכן הקדוש ברוך הוא מתגלה ליעקב בלילה, ולכן אנחנו קוראים דווקא על שמו, כדי ללמד אותנו שלמרות כל מה שעבר על יעקב אבינו, ולראות שהיה נראה כאילו אין סדר לצרות שלו, בסוף, כשהקדוש ברוך הוא מתגלה אליו, הוא מבין איך כל דבר היה בחשבון, איך הכל מסודר. לכן, כשהוא בדרך לפגוש את יוסף, עליו הוא יתאבל כל כך הרבה זמן, דווקא אז הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו, כדי ללמד אותו שהצער שלו לאורך כל השנים היה מיותר. עובדה, כל כך התאבלת על יוסף, והנה הוא חי. כשאתה היית עסוק בלבכות עליו, אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב, אני הייתי עסוק בלהניח את היסודות לבניין האומה הישראלית שתיקרא על שמך. לכן כשיעקב פוגש את יוסף, הוא לא בוכה. הוא קורא קריאת שמע. שאלתם את עצמכם, למה דווקא קריאת שמע? על כך עונה מהר"ל מפראג עליו השלום בביאורו לתורה, וכך הוא כותב. לפי שכאשר בא יעקב וראה את יוסף בנו מלך, בא בליבו אהבתו ויראתו של הקדוש ברוך הוא. איך מידותיו הן טובות ושלמות, הוא משלם שכר טוב ליראיו, וראוי היה לקרות קריאת שמע כאשר בא אליו יוסף, אחר הצער הגדול אשר היה לו בעבורו, ועתה ראה אותו מלך, והיה אוהב את הקדוש ברוך הוא אשר עושה לו זה, וקיבל מלכותו ואהבתו ויראתו. על פי מהר"ל, יעקב קרא קריאת שמע משום שקריאת שמע מלמדת שהשם אלוהינו אחד, שהוא ורק הוא מנהיג את העולם, גם כשרואים את השם, אבל גם כשרואים רק את אלוהינו, גם כשאור, אבל גם כשחושך. לכן יעקב קרא קריאת שמע, כדי ללמד אותנו שאותו הקדוש ברוך הוא שנתן לנו את מה שיש לנו, הוא נמצא ומנהל את העולם גם כשחס ושלום לוקחים לנו. הוא קרא קריאת שמע כדי ללמד שמי שנותר נאמן לקדוש ברוך הוא, גם כשהחושך נמשך הרבה זמן, בסוף הוא גם יזכה לראות את האור, וכשיעיר האור, הוא יזכה להבין איך ההשגחה ליוותה אותו, גם כשהיה חושך מוחלט. זה אמרתי להורים שישבו מולי, מה שלמדתי ממי שלמרות החושך הנורא שפקד אותה בגיל כל כך צעיר, זכתה לחיות יותר מ-90 שנה באור גדול. אני כשלעצמי אמרתי להם, אני לא יכול ללמד אתכם כלום, זה גדול עליי, אבל ממנה אפשר ללמוד שגם עם המציאות, אותה אנחנו לא יכולים לשנות, איך להרגיש ביחס למציאות שאנחנו לא יכולים לשנות, אנחנו מאוד יכולים לשנות. זה מה שהאמונה מעניקה למאמין. היא לא משנה עבורו את המציאות שאיתה הוא מתמודד, על זה אחראי הקדוש ברוך הוא, אבל היא מאפשרת לו לזכור כל הזמן שגם עם חושך זה לא אומר שאבא לא נמצא, אלא רק שאנחנו לא רואים אותו. אני מאחל לכם, אמרתי להם, שכמו שזכה יעקב אבינו לראות את הסדר שליווה אותו בתוך החושך כשהוא פגש בסופו של דבר את יוסף, כך תזכו גם אתם לראות את ביתכם שבה לשלום. ואז חברים, כשקמתי ללכת, כשהם ליוו אותי למעלית, כולנו שתקנו. לפני שהמעלית נסגרה, אבא נתן לי חיבוק גדול ואמר, אני מבטיח לך שכשהיא תחזור אהרון,
אנחנו לא נשכח להזמין אותך למסיבת ההודיה, אבל בכל מקרה שתדע לך, הוא אמר לי, גם אם את הבת שלי לא החזרת לנו, את אבא שבשמיים החזרת לנו ועוד איך. עכשיו חברים, אתם מבינים את עומק המשפט, עם ישראל חי. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.